ערב טוב לכולם, הנה אנחנו נשתף את המסך. אנחנו לומדים. אתם רואים את המסך? כן, אני הרחבתי אותו גם, הרחבתי תחתיו. יופי. כן. התחלנו ללמוד על החוכמה, שזהו חכם הרואה את הנולד, וכן החוכמה מהירה. עיני חכמים, להראות את האמת מתוך השקר, כל זה למדנו אתמול, ושלא ילכו בדרך הקלטון, שלא יתו מדרך האמת. שקר. וזה... כן, אז הנה אנחנו פה. וזה שכתוב הכסיל בחושך הולך, והיינו כאשר אור החוכמה מהיר במידות, לא יתו ימין ושמאל לעולם, מפני ריבוי האור העצם דחוכמה במידות. אז יאיר גם בחושך, שאין המידות הטבעיות. אז כל זמן שאור החוכמה, שזה חוכמה של החוכמה של הנפש האלוקית, מהירה, אז לא נוטים ימין ושמאל מדרך התורה. אבל כאשר חס ושלום יש חושך, אז המידות... אז המידות של הנפש הבהמית מתחילות להשתולל, שמעורבים ברע הרבה כנעת, שיהפכו גם הם לטוב, אז העבודה של החוכמה, על ידי המידות של הנפש האלוקית, להפוך את המידות הטבעיות של הנפש הטבעית, להפוך אותם לטוב. כי מפני האור, העצם, דחוכמה, כוח מה ידחה גם החושך הגס המסתיר. וכנראה בחוש, בכל איש מישראל, כאשר בחינת כוח מה, שבנפשו מהיר בתוקפו, הוא בחינת ביטול עצמי ומקורי, מצד שורשו בחוכמה היא לעד הצילות, שנקרא אב, כמו כי אתה אבינו כידוע, אז יש בכלתו למסירות נפש על קידוש השם בפועל ממש. זאת אומרת, אומר לנו אדמור האמצעי, במילים פשוטות, שרואים בחוש בכל אחד מישראל, והרבה מיליונים מעם ישראל במשך ההיסטוריה מסרו נפש על הקדוש ברוך הוא, ונהרגו בפועל ממש. אז כאשר כוח מה, כוח הביטול, חוכמה זה כוח מה, כוח הביטול שבנפשו מהיר בתוקפו, שזה בחינת ביטול עצמי ומקורי מצד שורשו בחוכמה היא לעד האצילות, שנקרא אב, כמו כי אתה אבינו כידוע, אז יש בכלתו למסור נפש על קידוש השם. אז שיש הערה של החוכמה, אז היהודי יכול למסור נפש על הקדוש ברוך הוא, ואז להפוך ליבו הטבעי ברע לטוב. הנפש הבהמית היא בתוקפה, הנפש הבהמית היא בתוקפה, אבל הנפש האלוקית, על ידי הערת החוכמה שבמידות שבנפש האלוקית, היא הופכת את הרע לטוב, וכן להתעורר בתשובה שלמה בכלות הנפש בפועל ממש, כמו רבי אלעזר בן דורדיה, שיצא נשמתו בבחייה, וזהו רק מצד אור החוכמה. אז רבי אלעזר בן דורדיה, אז כבר סיפרנו לכם את הסיפור שהוא... עשה הרבה מאוד עבירות, ובסוף הוא ראה שהוא במצב מאוד חמור, אז הוא הלך לשמש ולירח, וביקש מהם שיבקשו עליו רחמים, אז אמרו לפני שאנחנו מבקשים עליך רחמים, נבקש על עצמנו, והלך להרים ולימים, וביקש מהם שיבקשו עליו רחמים, אמרו לפני שבקש עליך, נבקש על עצמנו, ועל זה הדרך, אז הוא אמר, אם ככה אין התשובה תלויה אלא רק בי, ואז הוא הניח ראשו בין ברכיו, וגאה בבחייה כזאת גדולה עד שיצאה נשמתו. עכשיו, אז כבר הסברנו לכם מי זה היה רבי אלעזר בן דורדיה לפי הגלגולים של האריזל, זה היה יוחנן כהן גדול, ש-80 שנה נכנס לקודש הקודשים, בסוף נהיה צדוקי. אז הוא איבד את הכל, אבל היה שמור לו כל השנים שהוא היה צדיק. והשני, רבי אלעזר בן דורדיה, הוא היה
רשע, הוא היה בעל עבירה גדול, בסוף, בסוף חזר בתשובה. אז, אז מה ש... מה ש... מה שהיה, זה גלגול של רבי יוחנן, זה גלגול של רבי יוחנן, ואז, ואז הוא השלים את מה שהוא הפסיד ב, את מה שהוא הפסיד בגלגול הקודם. טוב, אז מאיפה, אבל, מאיפה היה לו את הכוח לעשות תשובה בקלות הנפש? כי הוא מת, הוא בכה ובכה ובכה עד שהוא מת. מאיפה היה לו את הכוח לעשות תשובה בקלות הנפש? וזה אומר פה שבכל יהודי יש את ה... בכל אחד יש לו את היכולת שלו, ביכולתו למסור נפש. כל אחד, כל יהודי יש לו את הכוח לעשות תשובה כזאת בקלות הנפש. זה מאיפה זה בא? מצד אור החוכמה. הנה זה מה שהוא כותב פה. שיצא נשמתו בבחייה, וזהו רק מצד אור החוכמה. זאת אומרת שעיר בו כל כך חזק, שהוא עשה תשובה כזאת שהצילה אותו, שלא היה בשבירה כלל. איפה לא היה שבירה? בחוכמה, איפה לא היה שבירה? בעולמות התור. מה נשבר בעולמות התור? מחסד עד מלכות, שבעה ספירות. אז האור החוכמה לא נשברה בכלל. אז היות ולא היה בשבירה, אז לכן, מה שכתוב, ימותו ולא בחוכמה. אז היות ולא היה בשבירה, אז יש בכוחה לתקן. יש בכוחה לתקן. כמו שכתוב, ימותו ולא בחוכמה, להיותו בחינת עץ חיים שלמעלה מעץ הדת. אז כל העניין של הבירורים, איפה זה? זה אנחנו מבררים את עץ הדת טוב ורע, שזה ספירת נוגה. אבל החוכמה זה כבר אור אלוקי שאין בו רע. אז זה מה זה? אז זה לא, זה לא עץ הדת, זה עץ חיים, שהחוכמה, הנה אתם רואים כתוב פה מפורש, שהחוכמה להיותו בבחינת עץ החיים. עץ החיים שאדם הראשון לא אכל ממנו, אבל היום מה זה עץ החיים פה למטה? עץ חיים מלמחוקים, בא בתורכי המאושר, זה התורה הקדושה. ועל כן... זאת אומרת שעץ הדעת זה למטה, ועץ חיים זה, זה השורש? זה שני עצים שונים. אם אדם הראשון, לא, אם אדם הראשון לא היה חוטא, אז זה היה עץ חיים. אז הוא היה צריך לאכול מעץ החיים וחי לעולם. אבל טוב שהוא לא... הנקודה הייתה שהוא לא אכל מעץ החיים ואז מעץ הדעת. למה? כי אז הרע היה נשאר לעולם. נכון, לכן עכשיו אני מחברת את זה עם המלאכים שהקדוש ברוך הוא שם עם, עם חרב, חרב המהפכת, נכון? ב, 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 בשערים של גן עדן. נכון, שהוא לא יאכל לאכול מעץ החיים. שלא יאכל מעץ החיים. אבל אמרו שזה היה תוכנית של השם. נכון, הכל תוכנית שלו, אבל בסדר. זה נורא עלילה על בני אדם, אבל הנושא הזה הוא ארוך להסביר אותו. זה נורא עלילה על בני אדם. נכון. ומתישהו נלמד אותו. אחרת היה משעמם כנראה בחיים. אם היה כל הזמן הכל טוב. אבל שם זה בגן עדן, זה היינו מתענגים על אלוקות. כל העבודה שלנו היום זה לחזור כל ה-6,000 שנה עם כל האיסורים ושואה ואינקוויזיציה. זה כדי לחזור לזה. כל זה לחזור למצב של אדם הראשון לפני חצי צדת. נו, שיבוא כבר. אבל החזרה תהיה בדרגה יותר גבוהה, אני מבינה, שזה יהיה חיבור של הגשמיות והרוחניות. כן, זה יהיה בדרגה יותר גבוהה. הרב, ברשותך, אני אתמול בשיעור אני למדתי משהו מאוד חשוב, משהו שלא הייתי מודעת לו, על העניין הזה של הענבה, על הביטול, לפני שהאדם צריך להגיע, לפני שמאיר בו השם, שבאמת לא, זה משהו שלמדתי אתמול, וזה ממש, זה משהו מאוד מאוד חשוב, ותודה. אני שלחתי לכם את כל ה-18 שיעורים על ענבה ושמחה, ראיתם את זה? כן.
שלחתי לכם פלייליסט, כל השמונה כן. שיעורים. ראיתי את הפלייליסט, עוד לא נכנסתי לשיעורים, אבל ראיתי את הפלייליסט. זה כן. שיעורים, שיעורים חשובים מאוד מאוד מאוד. מאוד מאוד מאוד. זה משנה את כל התפיסה על עבודת השם, השיעורים האלה. המאמר ויאספו ענבים בהשם זה מאמר יסודי מאוד מאוד בעבודת השם. שלחתי לבן שלי, מה זה הוא התלהב? מה, אתה פלייליסט? כן, לא, אסור לי? לא, אני שואל. כן, שלחתי לו, וואו, הוא כתב לי תודה עם 80 סימני קריאה. אבל הוא הצליח לראות משהו? אני לא שאלתי אותו, לא שאלתי אותו כי הוא חוזר מעבודה ממש עייף, ואז אני מדברת שתי מילים איתו, ואני אשאל אותו, אני אשאל אותו. זה הבן שהיה בחיל האוויר? כן, כן. אבל מה, הוא לא בפנסיה? מה הוא? הוא בפנסיה, הוא בן אדם צעיר, הוא חיפש עבודה. אם לא, הוא צריך לעבוד בבית, אז גם ככה הוא עובד בבית, אבל... טוב מאוד, טוב מאוד. שיהיה לו כל הברכות וכל הישועות. בעזרת השם, השם ישמור על כל ילדי ישראל, אמן. על כל ילדי ישראל, על כולנו, אנחנו גם. אמן, אמן. כן. ועל דעת מה הרב שלך בקבוצה? מה? הרב שלך בקבוצה את השיעורים? כן, אבל אם... מי שואלת רגע? טובה. אם את נכנסת יותר מאוחר, אז זה נמצא לפני זה, את לא יכולה לראות את זה, אני אשלח את זה עוד פעם. אוקיי, תודה. אני אעשה את זה עכשיו, שנייה, כי אחרת אנחנו נשכח שנייה אחת. מה שלומך ליה? פעם היינו קורות תהילים מצליח, את זוכרת? אם אני אספר לכם משהו נחמד על הבן של אילנה. פעם הייתי שם, אני לא זוכרת מה היה האירוע, והייתה גם הבת של אילנה וגם הנכדה של אילנה. והוא אמר לנכדה, הוא אמר לה, את בומבון. אז היא אומרת לו... בת כמה היא? היא קטנה. אז היא אומרת לו, גם אתה בבון. בת כמה היא? שלוש, ארבע? בת כמה היא הייתה? ליה, בת כמה היא הייתה? רגע, הוא גר בבאר שבע, הבן שלה? הוא גר בבאר שבע, כן, ברוך השם, כן. מה עם הבת שלך, ליה, התחתנה? הבת של מי? זה לא לתקה פה בשיעור. איזה קטע. בשורות טובות, אמן. הנה, שלחתי לכם עכשיו בקבוצה את כל הפלייליסט של השיעורים. אני שומרת עליו. איך הופכים את הרע לטוב? איך הופכים את הרע לטוב? על ידי שמחה וענווה. אני יכולה להגיד משהו? זה אהבת חינם, זה אהבת חינם. סליחה, אני יכולה להגיד משהו? כן, כן, בבקשה. אני יכולה להגיד משהו? מאוד מפריע לי שזה לא שיעור, אלא פטפטת, זה נורא מפריע לי, אני רוצה לשמוע את הרב מוסר שיעור. מדברים פה על אלף ואחד דברים אחרים. מתיים הוא כתב לך מה שאת צריכה, ואנחנו ממתינים, ממתינות. סליחה. יש שיעור או לא? כן, עכשיו. תודה. אני רק רוצה להגיד משהו לגבי הדבר הזה. תראי, אני נותן שיעורים כאלה, שאם יש לצדיקות שאלות, אני נותן להם פתח לשאול. ואני לא אכנס לדוגמאות אישיות, כי לא מהשיעור הזה, אבל יש נשים... שהיו במצב נפשי מאוד קשה, מאוד קשה. אני לא אגיד עד איזה דרגה שהם היו במצב נפשי קשה. ובעקבות זה שאתה נותן להם אפשרות להתבטא, דאגה בלב איש יסיחנה, הם ממש ניצלו. ויותר מזה אני לא אגיד. אז יש שיעורים, שנותנים את השיעור מהתחלה עד הסוף, אף אחד לא משתתף, אתה גם לא יודע אם הבינו או לא הבינו,
בסדר. אני גם פעם ראשונה אתכם. אבל רק הרב, סליחה, הרב קובע, לא צריך להגיד לו מה לעשות. לא, לא, לא. סליחה, סליחה, גם את לא קובעת, אוקיי? אני לא קבעתי שאלה. אני לא קבעתי רגע. אני פעם ראשונה בשיעור הזה, אוקיי? אני פעם ראשונה. אני לא מכירה את הסגנון. אז ברוכה הבאה. אז יופי, זהו. אין מה להתווכח איתי. פשוט לא רגילה לזה. אבל אם זה הסגנון שלכם, בסדר גמור, אין לי שום בעיה. לא, זה לא סגנון שלנו. טוב, בואי תנו לו, תנו רגע להסביר. אז תביני משהו. זה טובה, נכון? אני מדבר עם טובה, כן? לא, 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 ממש לא. עם? אתה מדבר עם אילנה. לא אני דיברתי. עם? הילה. אילנה. או, יפה. לא, לא אילנה. הילה. אה, הילה, הילה. נעים מאוד. אז בואי תקשיבי. הסגלון שלנו הוא מאוד מאוד מסוים, בגלל סיבות מאוד מאוד מסוימות. השיעור הזה זה כדי להציל אנשים, כפשוטו ממש. אז יש מי שמנציל אנשים על ידי זה שהוא מלמד מהתחלה עד הסוף, ומי ששמע שמע, מי שהבין הבין, ומי שלא לא. וזה אדמו"ר האמצעי, זה חומר קשה ביותר. עכשיו, אנחנו גם רוצים לראות שכן מבינים, לפחות בדרגה הכי ראשונית שכן מבינים, וגם לפעמים עולים לנו פה בשיעור אנשים שעל סף התאבדות אפילו. אתם לא יודעים את הרקע, אבל אנחנו כן יודעים את הרקע. ואתה נותן להם במה חופשית, אז הצלת נפש בישראל. בסדר, אילה. בעצם, כבוד הרב, מה שאתה אומר, שאתה גם מלמד מאמרים ברמה מאוד גבוהה, ועל הדרך גם מלמד אותנו מה זה אהבת ישראל אמיתית. יפה. יפה. אני חייבת להודות שגם לי זה קצת הפריע הפטפטת בהתחלה, אבל התחלתי פשוט להבין שזה הסגנון של השיעור ונשאבתי לתוכו. צריך לתת לזה צ'אנס. ואני חושבת שתורה דוגמה אמיתית וחיה, שמשהו מלמד זה מה שהוא עושה בשטח, אם תינוק בוכה באמצע שיעור והוא ניגש אליו, זה אותו דבר, זה מה שהיה עם הרבטים שלנו. אז זה דוגמה אישית, אבל צריך לתת לזה פשוט את צ'אנס. אני מבינה אותך, אני לא... צריך לתת לזה צ'אנס בעזרת השם. הלוואי והרבה אנשים היו עושים ככה. אין לי שום בעיה. אם זה הסגנון של השיעור, אין לי שום בעיה. אני פשוט פעם ראשונה איתכם. ברוכה הבאה, ונקווה שנראה אותך עוד הרבה, ובהמשך תביני יותר, פשוט. אולי גם אני אשאל שאלות. אולי גם לי יהיה מה להגיד. מצוין. אני יכולה להגיד משהו? אני רוצה להגיד להילה משהו. אפשר, הרב ירון? בוודאי. הילה, קודם כל ברוכה הבאה, תהי. תודה. מה שאני רוצה להגיד לך, שכל בן אדם שמדבר, כי הוא זקוק להגיד את זה. אולי זה קרה לך גם, שלפעמים היה לך איזה דחף להגיד משהו, ולא יכלת להגיד את זה, וזה הכביד עלייך. וכל מי שמדבר פה, ולא משנה מה יגידו, תמיד זה קשור למשהו שמסביבו אנחנו נמצאים, תמיד לומדים משהו, תמיד יש משהו, תמיד יש משהו. אוקיי, אין שום בעיה, אם זה הסגנון, אם זה הסגנון, זה בסדר גמור. כדי שתביני שאני כמוך נכנסתי גם לשיעורים, ותביני, אני מצפה לך. הבבה הזה בוכה, וזה לא מפריע לנו, כי זה החיים. בן אדם מדבר. תראי, אני לא מכירה אתכם, אתם לא מכירות אותי. אני חדשה, רציתי, אוקיי, עכשיו אני מבינה. עכשיו אנחנו מתחילות להגיע. לא מתנגדת. תהי ברוכה הבאה. נכון. מי הילד? תרימו אותו, משקל. אולי הוא צמא, אולי הוא רוצה לשמוע. הוא רוצה לשמוע חסידות. בוא אני אספר לכם סיפור על זה. בוא אני אספר לכם סיפור על זה. הרוז'ינר הקדוש,
פעם התינוק שלו בכה מאוד מאוד, הנכד שלו, הבן של הבת, בכה מאוד מאוד מאוד. וממש ניסו ככה להרגיע אותו וזה, אז הרוז'יני הקדוש אמר להם, מה אתם מתרגשים? שאלו אותו, מה, התינוק בוכה, למה לא להתרגש? אז הוא אמר, כשאני הייתי בגיל שלו, אליהו הנביא, כשהוא היה תינוק, אליהו הנביא בא ללמד אותי תורה, וכשהוא הלך, בכיתי. זה? אולי התינוק הזה למד עם אליהו הנביא. לא, התינוק רוצה ללמוד את החסידות הזאת. הוא רוצה ללמוד, נכון. הוא רוצה ללמוד אדמו"ר אמצעי. נכון. טוב. אוקיי. אז אנחנו מתקדמים עכשיו קצת ברצינות. ועל כן בעיר אור, בעיר אור דכוח מה זה, בכל מידה ומידה שבלב הטבעי, יהפוך לטוב בהזדקחות מן הקצה אל הקצה, בבחינת עצמיות ולא לפי שעה בלבד, כמו מידת אהבה לא יומשך לרע כלל, ולא יתלהב בעזרה כלל וכלל, מצד אמיתת הביטול והזזה מכל עצמותו להשם לבדו, בעצם נקודת רצונו בא לימות לעולם ודל. מה כתוב פה? כתוב פה, אחד ועוד אחד שווה שתיים, מה אנחנו צריכים לעשות כדי להיות עובדי השם. אז מה כתוב פה? אז כתוב פה ככה, תקשיבו. מה אמרנו? אמרנו בתחילת השיעור ובשיעור הקודם, אמרנו שכל העבודה שבאנו בשבילה לעולם, זה לברר את עץ הדעת טוב ורע, לברר את הבירורים שנפלו מעולמות התור הרע, ואחרי זה עץ הדעת טוב ורע, וכל העבודה שלנו היא לברר את הרע, וגם הוא הקדים את זה, לא במאמר הזה, אבל במאמר בתורת חיים, ראיתם את זה, שהוא הקדים, כל האורות הכי גבוהים, שזה, אנחנו נמצאים בסוף העשייה, אז מעל זה יצירה, מעל זה בריאה, מעל זה אצילות, מעל זה אק, מעל זה הקו, מעל זה הצמצום ועצמות ומהות, כל האורות האלוקיים האלה זה הכל בשביל לברר את הרע. אם אתה מתבונן בזה, זה פילי פלאים. כל האורות האלוקיים האלה זה בשביל לברר את הרע. ומי זה המברר הרע הזה? זה אתה או את. את זאת שמבררת את הרע. עם כל האורות האלוקיים האלה, את מבררת את הרע, מה זה? אם מתבוננים בזה, זה ממש כל הפיסטונים במוח קופצים. מה זה? כל האורות הנפלאים האלה, ולא רק זה, כשעושים את בירור הרע, אז אחרי זה עולה בעולמות חזרה, עד איפה? עד עצמות. עד עצמות זה עולה. זה עולה עד עצמות. כל זה בשביל לברר את הרע. למה כל זה? למה כל זה? זה נעשה גם דרך רצו ושוב, הרב ירון? כן, כן. למה כל זה? נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. ולא רק זה, התאבע הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. אין שום מלאך שיש לו יצר הרע. אין שום עולם בעולמות העליונים שיש לו יצר הרע. רק פה למטה, וכל העבודה שלנו להתגבר על זה. כל העבודה שלנו להתגבר על זה. אז איך מתגברים על זה? אז פה כתוב שצריכים, זה מה שאמרה לי הקודם. מה היא אמרה? שעל ידי ביטול מגיעים לענווה. איך מגיעים לביטול? או כוח מה? מה זה כוח מה? חוכמה, הכוח שלה... הכוח של הביטול נמצא בחוכמה, והחוכמה היא זאת שמבררת בין הטוב לרע. כמה שאדם הוא יותר חכם, אז ככה הוא יכול יותר להבחין בין רע לטוב. כמה שאדם יותר חכם, ככה הוא יכול להבחין בין רע לטוב. אז זה מה שכתוב פה, ועל כן בעיר אור דכוח מה מי זה, זה החוכמה. איפה זה מהיר? בכל מידה ומידה, אבל תכף תראו, בכל מידה ומידה של מה? של הנפש האלוקית, אבל תראו את הפלא פלאים מה שיהיה כתוב פה עכשיו. זה הפלא פלאים. אתם מדברים פה על חוכמה דאצילות, ששם התחילה יש מאין, ואיפה זה מהיר? בכל מידה ומידה שבלב הטבעי, איזה ירידה זאתי.
בנפש הבהמית. בטח, בתוך כל מידה ומידה שבלב הטבעי, זה הנפש הטבעי, הבהמית, כמו שאמרה אילנה, כל הכבוד, סוכריה אילנה. אז אתם מבינים מה שהולך פה? איזה ירידה של אור אלוקי עצום! ירידה של אור אלוקי עצום! בשביל לברר את הרע. ואיפה לברר את זה? תוך הלב שלנו. לא איפשהו בחוץ שם, באפריקה אולי. לא, לא. לברר את הרע בתוך הלב שלנו. אז הנה, זה מה שכתוב פה. ועל כן בעיר אור דקוח, מה זה בכל מידה ובילה שבלב הטבעי. וואי, וואי, וואי. כל העולמות, כל האורות הנפלאים האלה למעלה, כל הדברים הבלתי יאמנו האלה, כל זה בשביל לברר את הלב שלי. אתם קולטים מה שכתוב פה? תתבוננו בזה, זה מביא לרעיון הדבר הזה. מפחיד. זה כל כך נכון, אבל... כל זה, כל העולמות העליונים וכל האור האלוקי, זה הכל בשביל להפוך את הלב שלי מרע לטוב. אז פה נשאלת שאלה, אני לא מכירה אף אחת מכן, אז לכן אני יכול לשאול את זה באופן כללי. נו, אז מתי מתחילים כבר לעשות את זה? לא, אני לא מדבר על מישהו פרטי, חס ושלום, מדבר שיעור, כן? לא מכירה אף אחת מכן. אז מתי מתחילים כבר להפוך את זה? אז זה מה שכתוב. אתמול היינו צריכים להתחיל. הייתי צריכה להתחיל, סליחה, מדברת בשם עצמי. אז הנה, אז כתוב פה ככה. אז כל העניין הזה, בהאיר אור כוח מה זה, בכל מידה ומידה שבלב הטבעי, להפוך את הלב הטבעי, תרה שבלב הטבעי, אז הנה ההמשך, יהופך לטוב, איך? בהזדקחות. איך מזדקחים? רצה הקדוש ברוך הוא, לזכות, מלשון הזדקחות, גם מלשון זכות וגם מלשון הזדקחות. רצה הקדוש, הנה כתוב פה, יהפוך לטוב בהזדקחות. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לשון זכות ולשון הזדקחות, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אין דרך אחרת להזדקח חוץ מתורה ומצוות. יש דרך אחרת. מי יגיד לי מה הדרך האחרת? ביטול? כן, אבל אם לא עושים תורה ומצוות, מה מי שאמרה, אמרה נכון, אבל מה אמרה? ואהבת לרעך כמוך? זה או תורה ומצוות או מה שמזכך. איסורים, איסורים. איסורים. איסורים, איסורים לא עלינו. איסורים, איסורים מזכחים. מה הרבי אמר לנו? ממרקים, מזכחים. כל הכבוד. הנה, אני מקריא לכם מה הרבי אומר לנו. אשר יסורים ממרקים, מבררים. מבררים ומזכחים. ביסורים מזכחים ומרוממים. בוא, ומרוממים. רגע, למדנו גם ביזיון, לא? גם ביזיון זה המתנה הכי גדולה. המזיון זה, אין למעלה מזה, ביזיון זה נפלא בעוד מאוד, אבל זה גם איסורים. הרב גינזבורג אומר על זה הבדלה, יש לו מושגים. כן, כן, זה לא, כן. אז הנקודה היא פשוטה. הנקודה היא פשוטה, שאם אין תורה ומצוות, אז מקבלים במקום זה איסורים, לא על אף אחד בישראל. וביזיון זה הכי נפלא, המתנה הכי נפלאה שיכולה להיות, אבל על זה דיברנו כבר, אז לא נחזור על זה כרגע. נחזור על זה עוד הרבה, אבל לא כרגע. ביזיון זה משהו נפלא מאוד מאוד מאוד. כן, אז מה צריך לעשות? אז מי נותן לנו את הכוח להפוך את המידות הרעות למידות טובות? אפשר לשאול שאלה, כבוד הרב? בטח. אז איך זה, אם דיברנו שלעסוק בתורה ומצוות, זה מזכך, נכון? או חלילה, איסורים. מצד שני, יש רואים צדיקים גדולים, לא יודע איך אני אגדיר אותם, גמורים, או ש... וגם הם עברו איסורים מאוד מחולי. אז את שואלת, את רוצה לשאול, אז מה, הם לא שמרו תורה ומצוות? והם קיבלו איסורים, אז התשובה היא לא.
אז... הם לוקחים על עצמם. כן, הרי הם קיימו תורה ומצוות, אז משהו לא מסתדר. אז עכשיו מסתדר לך, בואי אני אגיד לך. אני עכשיו מסתדר לך. היה צדיק, היה צדיק קודש הקודשים, קראו לו הדברי חיים מצאנז. כל חסידות צאנז יצא ממנו. כשיבוא המשיח, אז יהיה סנהדרין של צדיקים מכל הדורות, ויהיו שם 70 צדיקים. אחד מה-70 האלה יהיה הדברי חיים מצאנז. ועכשיו צריכים למצוא עוד 69 שיהיו שם. זאת אומרת שהוא צדיק שכבר מובטח לו המקום בסנהדרין של המשיח, אחרי שהמשיח יתגלה. עכשיו, כשהיה מישהו ניגש אליו, היה כואב לו שיניים לדוגמה, או יד או רגל או איזשהו כאב בגוף, הדברי חיים הקדוש היה לוקח את היד הקדושה שלו, נוגע באיבר הכואב ועובר כל הכאבים. עכשיו היה צדיק קדוש, הרגע שכחתי את השם שלו, אבל בכל אופן בספר שלי זה מופיע הסיפור הזה, וכל אחת מפה זכאית לקבל את הספר הזה, נפלאות הצדיקים במתנה גמורה, על ידי זה שתשלחו לי איזה שליח לכפר חבד. איפה את גרה, טובה? ירושלים. ירושלים. אני מנסה לחשוב באיזה דרך אני... בסדר, נמצא כבר דרך. פשוט נפשי יוצאת לספר, ואני כל הזמן מנסה איזה דרך להגיע. בסדר, נמצא דרך. עכשיו כך. גם אני אולי ביחד לחשוב על משהו. תשלחי לי לפלאפון שלי את ה... זה הפלאפון שלי, תשלחי לי את הכתובת שלך, נראה איך זה יהיה. אוקיי, 100%, תודה. הטלפון שלי. עכשיו... אוקיי, אז אנחנו חוזרים לשאלה. לצאנז. כן, אז עכשיו היה צדיק מופלא, קדוש עליון, שהיה לו כאבי שיניים, איסורי תופת. אבל הדברי חיים כבר הסתלק לעולמו. ואז הוא הלך לבן של הדברי חיים, ואמר לו, אבא שלך, כשמישהו היה סובל כאבים, הוא היה נוגע בו, וזה היה עובר. אז אני מבקש לך, תיגע בי, כי אתה גם כן צדיק גדול, ויעבור לי. אז הוא נגע לו בשיניים ולא עבר לו. מה ההסבר? אז הצדיק הסביר לו, בוא אני אסביר לך. כל בן אדם רגיל, שיש בו איזה מחלה בגוף או איסורים, זה מצד של מי? של הסתרא אחרא. בגלל שהוא עשה עוונות, אז עכשיו מנקים אותו, זה מצד של הסתרא אחרא. אז לכן שאבא שלי הקדוש, קודש הקודשים, נגע באיבר, אז הסתרא אחרא ברחה משם, נגמר הכאב. אבל היות ואתה צדיק, אז האיסורים שלך הם לא מהצד של הסתרא אחרא, לכן זה לא עבר. ועל זה כתוב במשנה. עוד פעם, משהו פספסתי? הוא נגע בו, הוא אמר, האיסורים שלך זה לא מצד הסתרא אחרא, לכן הם לא עברו, הם נשארו, כי זה מצד הקדושה האיסורים שלך. אז על זה כתוב במשנה, שאין לנו לא משלוות הרשעים, ולא מאיסורי הצדיקים. זאת אומרת, והיו צדיקים כמו הבן של רבי שמעון בר יוחאי, שהזמין את האיסורים. אשתו הייתה מוציאה כוסות מלאות מוגלה, מהחדר שלו, כוסות מלאות מוגלה מהפצעים שהיו לו, עד שיום אחד ישמע אותו אומר, בואו חביביי. למי הוא אמר בואו חביביי? לאיסורים הוא אמר בואו חביביי, אבל אנחנו לא בדרגה הזאת, אנחנו בדרגה שכתוב בגמרא לא הם ולא שכרם. נכון. אנחנו אנשים פשוטים. אז כתוב בגמרא, לא הם ולא שכרם. אבל הצדיקים הגדולים זה איסורים של קדושה. כי על ידי זה הם מגיעים בכלל. אם אפשר גם... מה? אם אפשר גם להוסיף שקודם כל אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, ויש הרבה עניינים בטח, קודם כל, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקן. יפה. אבל זה היה משהו... לא מבינים את החישובים. לא, אבל זה היה משהו באמת. אי אפשר לעשות את ההיקש הזה, רגע. זה מקבל איסורים, סימן שהוא חטא, לא מהסתרא אחרא, כן מהסתרא אחרא. איך אנחנו יכולים לדעת? לא, מה שאת אומרת לימור זה נכון מאוד, אנחנו לא יודעים חשבונות. אבל הצדיקים כן יודעים חשבונות. הצדיקים כן יודעים חשבונות. אם את תשאלי אותי,
למה יש לפלוני בן אלמוני יצורים, אז אני לא יודע. אבל אם שואלים צדיק, אז הוא רואה מה נגזר עליו בפי דין של מעלה. ויש מצב כזה שגם, יש מצב כזה שגם אני צריכה לצאת כרגע מהזום הזה, מהשיעור. כולם מדברים ולא מבינים כלום. אז אני רוצה להיפרד מכן כרגע, מכן, כי אני צריכה, פשוט יש לי פה איזה טלפונים חשובים. אז תודה רבה, אני אחזור בעזרת השם בשיעור אחר. כל טוב. לילה טוב. רב, יש פרשים ברשת נוראים. הרב? כן, מי שמדבר שיפתח רק הוא את המיקרופון, כן. תפתחי את המיקרופון. מי רצתה לדבר? אני טובה. כן, בבקשה. תודה רבה על התשובה, זה היה בשבילי חידוש עצום. תודה. אז בשביל זה צריך את הספר הזה, כי יש פה עוד תשובות. הרב ירון, אני רציתי... רציתי להוסיף שהיו גם צדיקים, שהיו גם צדיקים שלקחו על עצמם את העבירות של עם ישראל, ועל כך באו אליהם איסורים. אז בואו אני אספר לכם שני סיפורים על דבר הזה. אני אספר לכם שני סיפורים על דבר הזה, ובזה תבינו מה שאילנה אמרה, זה נכון מאוד. וגם לי שסיפרת עצמו. מה? נדמה לי שסיפרת שלמשל כל הדור של השואה, זה בעצם דחייה של הרבה חטאים של דורות קודמים. גלגולים קודמים, כן. אבל זה אותו אנשים, רק זה גלגולים. גם המשיח לוקח על עצמו את הייסורים. נכון, כתוב מפורש שמסובל מעבורתנו. זאת אומרת, אני חוטא והמשיח סובל. עוד פעם? וגם השכינה בצער, המשכינה עצמה בצער. נכון. כן. קלני מראשי, קלני מזרועי, זה השכינה. הכתוב על המשיח שהוא מסובל מעוונותינו, מסובל מלשון סבל. יש המון רעשים וקשה לשמוע את הרב. אז רק מי שמדברת שתפתח את המיקרופון, כל היתר תפתחו את המיקרופונים. מה רצית לספר בו, רב? כן, אז שני סיפורים. אחד, השפול לזיידה, שאני צאצא שלו, ברוך השם, אז פעם אחת... מי הרב? לא שמעתי, מי? הסבא משפולה, השפול לזיידה. אז הוא פעם אחת היה איזה יהודי שעשה הרבה עבירות, והסבא משפולה אמר לו שאם הוא יחזור בתשובה, הוא לוקח על עצמו את העבירות שלו. והוא היה סובל היהודי הזה, היה לו מחלות. אז הסבא משפולה לקח עליו את זה, והיהודי הזה עשה תשובה, ואז הסבא משפולה סבל מאוד מאוד. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אני סובל כל כך? מה, עשיתי את העבירות האלה? אז עברו לו העבירות. עברו לו האיסורים. זה דבר אחד. דבר שני, הרב זושה מאנפולי, הוא פעם הגיע אליו חוטא גדול מאוד מאוד, שעשה עבירות ענקיות. ורב זושה אמר לו, תעשה תשובה, אם אתה עושה תשובה, אני מבטיח לך שאני לוקח את כל האיסורים ממך. אז הוא אמר לו, אני לא יכול לעשות תשובה עם תעניות וגלגולי שלג וזה, אין לי כוח לזה. אז רב זושה אמר לו, בסדר, אני לוקח את כל התיקון הזה עליי, אתה רק תחזור בתשובה, יותר לא תכתב ותעשה מצוות, ואני לוקח את זה עליי. ואז רב זושה התחיל לעשות גלגולי, הוא היה כבר זקן, הוא היה שחל את גלגולי שלג ועשה צומות, וזה עד כדי כך שהמשפחה היו מחזיקים אותו, לא נותנים לו לצאת החוצה. ויום אחד הגיע רבי יחיאל מיכל מזלצ'וב, והוא הכיר את רב זושה, שהוא צדיק עליון, קדוש עליון, פתאום הוא רואה על המצח שלו, הוא רואה רושם של עבירה, הוא לא הבין מה זה, מה רב זושה, ועוד איזה עבירה, וואי,
וואי, איזה עבירה. לקחת מהשני. כן. אז הוא שאל אותו, רב זושה, מה זה? אז הוא סיפר לו, אני לקחתי את זה אני לקחתי את זה מהיהודי הזה. אז הוא התפעל מאוד, רבי יחיאל מיכאל מזלצ'וב, הוא התפעל מאוד, והוא אמר לו, אבל מה, עד כדי כך, שאתה יכול לאבד את העולם הבא שלך על דבר כזה? אתה יכול לאבד את העולם הבא שלך עד כדי כך, מסירות נפש על יהודי פשוט שחטא, אתה יכול לאבד את העולם הבא שלך. ואז רבי יחיאל מיכאל מזלצ'וב נתן לו עצה מה לעשות בקדושה, איזה ייחוד מסוים, והוא עשה את הייחוד הזה ועבר הרושם, עבר הרושם של ה... רבי יחיאל מיכאל מזלצ'וב הופיע לו בתור נשמה אחרי שהוא נפטר כבר, הופיע לו בתור נשמה, ואז הוא נתן לו ייחוד מהשמיים, ייחוד בקבלה, מה לעשות כדי להעביר את הרושם הזה ממנו. אז מה אתה רואה פה? אתה רואה פה שהצדיקים, איזה אהבת ישראל, איזה אהבת ישראל, איזה אהבת ישראל, עד כדי כך, עד כדי כך. אז זה ענה לכם תשובה על הצדיקות ששאלו את השאלה? ואני חושבת עוד... הצדיקים זה השם, שוב, בגלל זה. ואני חושבת עוד דבר, שאם צדיק הוא מוכן... הרב, ממש תודה. למסור את נפשו, רגע, אם צדיק מוכן למסור את נפשו באהבת, באהבת, באהבת הזולת, על אחת כמה וכמה הקדוש ברוך הוא לא היה, לא יעשה מידה כנגד מידה נגדו. הסברתי את עצמי? הקדוש ברוך הוא לא יעשה מידה כנגד מידה נגד הצדיק, אבל מידת, נכון. הדין, אבל מידת הדין תדרוש את הדין. כי תגיד... אבל זה הקדוש ברוך, זה הקדוש, אבל... מידת הדין תגיד... לקדוש ברוך הוא יש יותר כוח. בסדר, אבל מידה, אבל הכל מתנהל על פי מלך או צדקה או משפט, הכל עובד לפי, יש שם בית דין של מעלה ויש שם... נכון, אבל שם, זה... זה היה עסקה, זה היה עסקה, רבדו שקיבל את זה בלב שלם. נכון. עסקה. אז מידת הדין תדרוש, הוא קיבל על עצמו, מי אמר לו לקבל? מידת הדין תגיד. לא היית מקבל על עצמך, בסדר, אין לי שתי תלונות כלפיך, אבל קיבלת על עצמך, זה עסקה, תעמוד בחלק שלך. הוא עמד בחלק שלו. לא עמד, כי הוא לא גמר את, הוא לא גמר את הגלגולי שלג וה, והצומות וכל היסורים. אוקיי, הבנתי. הרב, כל, כבוד הרב, כל דבר שמגיע אליך דרך מילים של דגמם, מישהו פגע בך, כל דבר כזה זה תיקון שלך, ואתה צריך לקחת את זה למקום שבורא עולם שלח לך את זה? הנה התשובה. או שזה יכול להיות שגם זה הבעיה של הצד השני. בוא אני אראה, יש שתי, השאלה שלך היא חכמה מאוד, ועכשיו אני אראה לך את התשובה על זה, רק שנייה, איפה אני שמרתי את זה? זה קשה לקחת את זה, אם זה נכון. רק שנייה, תכף ייתן לך תשובה, 100% תשובה. בוא, את יודעת מה, בוא נתחיל עם התניה, שייתן לך תשובה. זאת יכולה להיות תשובה גם של ביזיון. נכון, בדיוק. זהו. אז יש לך, מי שאלה? מה זאת אומרת שזו יכולה להיות תשובה גם של ביזיון? מה היא מתכוונת? רק רגע, עוד דקה יהיה תשובה. פרק י' ד' להסילך בינה. לא, לא. לא פרק י' ד'. יש לכם, מי דיברה קודם? רונית. רונית מארצות הברית, יפה, כל הכבוד. רונית, יש לך ספר תניה לפנייך? לא, אני צריכה לקנות, תאמין או לא. אני אלך לקנות בלי נדר. טוב, פרק י"ב? לא, לא פרק י"ב. רונית, תקני כבר חיטת, שזה בפנים חומש ותהילים, שזה ברכה לבית וגם למכונית. או, יש לי חיטת, נתתי לבעלי בעסק, אולי לא רוצה לקחת, אוקיי, אני אקנה את זה. אבל לא בעיה, את יכולה לעשות גוגל, תכתבי טניה. נכון, באינטרנט. תעשי טניה. טוב, מי שיש לו ספר טניה ביד, תפתחו עבור 276. אבל בגוגל מה זה? אוקיי. זה גם יהיה 276. אוקיי, בסדר. אז הנה השאלה שלך. איזה עמוד? 276.
טוב, אז פה מדובר על מי שכועס, אני למדתי אתכם את זה כבר. אך המכוון הוא אמת לאמיתו, והוא בקדים מאמר אז על כל הכועס, כאילו עובד עבודת כוכבים ומזלות, כאילו עובד עבודה זרה מי שכועס. למה? ואתה מובן לידי בינה לפי שבעת כעסו נסתלקה ממנו האמונה. כשבן אדם כועס, הוא לא מאמין שכל מה שהשם ידבח עושה, זה הכל לטובה. עכשיו, כי אילו היה מאמין שמעט השם הייתה לו זאת, אז ממי זה, רונית, ממי זה? מהשם. כי אילו היה מאמין שמעט השם הייתה לו זאת, לא היה בכעס כלל. אבל אם מישהו אחר הוא הכעיס אותו, מישהו אחר פגע בו בכסף שלו, פגע בו בכבוד שלו, פגע בו בנפש שלו, פגע בו בגוף שלו, אבל מי שלח אותו? מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. אז הוא יודע שרק השם יתברך שלח אותו. לא היה בכעס כלל, ואף שבן אדם שהוא בעל בחירה מקללו, בן אדם שהוא בעל בחירה קילל אותו, או מכהו, או מזיק ממונו, הוא מתחייב, זה שפגע בו, מתחייב בדיני אדם ובדיני שמיים על רוע בחירתו. אז זה שפגע בו מתחייב, אבל זה שפגעו בו, הוא לא מסתכל על זה שפגע בו, הוא מסתכל, זה הקדוש ברוך הוא עשה לי, אם ככה זה לטובה. אף על פי כן על הניזה כבר נגזר מן השמיים, והרבה שלוחים למקום, ולא עוד אלא שאפילו בשעה זו ממש שמכהו, או מקללו, מתלבש בו כוח השם, ורוח פיו יתברך, מתלבש, מי מחיה באותו רגע את זה שמקלל אותו, זה שפוגע בו, זה שלקח לו כסף, השם מחיה את המזיק. רוח פיו יתברך המחיון קיימו, כמו שכתוב, כי השם אמר לו כלל, למי? לשימי בן גרה, שכילל את דוד המלך, כי השם אמר לו כלל, וכאן אמר לשימי, איפה השם אמר לשימי? על ידי זה שהשם הכניס לו את המחשבה הזאת בראש, אלא שמחשבה זו, שנפלה לשימי בליבו ומוחו, ירדה מאת השם ורוח פיו המחיה כל צבאה, החייה רוחו של שימי בשעה שדיבר דברים אלו לדוד, כאילו נסתלק רוח פיו יתברך רגע אחד מרוחו של שימי לא יכול היה לדבר מאומה. ענת התשובה או לא ענת התשובה? אבל כמובן אפשר להרחיב בזה, ויש עוד משהו שאני רוצה להראות לכם. והדבר החשוב שהוא צריך להודות על זה. נכון, נכון, נכון. אז הנה אלימור הצדיקה שמה לכם את הקטע לפניכם, וכתוב... ועוד לשמוח, לא רק להודות, גם עוד לשמוח ולרקוד עם זה. נכון, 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 נכון מאוד, נכון. עכשיו, תרשו לי רגע למצוא מה שרציתי, איפה שמתי את זה. אז זה שביזה, אז הוא יחשוב שהמבוזה השתגע, והוא עוד ישמח על זה שהנה. מה אכפת? קלטתי בול. מה אכפת לי, מה הוא חושב? לא, בסדר, אני אמרתי את זה כמילתא דבדיחותא. שנייה, אני אמצא את זה. כבוד הרב, זה נכון שגם אם הולכים, עושים ביקור חולים, גם לוקחים האיסורים של החולה עלינו? אחד חלקי שישים, לא עלינו, אחד חלקי שישים לוקחים. אחד חלקי שישים לקחים. רק שנייה, אני צריך למצוא את זה. לא, לא הכנתי את זה כי פתאום שאלתם את זה. רק שנייה. טוב, כרגע אני לא רואה את זה, אז אני אולי אכין את זה לשיעור הבא בלי נדר. איפה זה יכול להיות? אני לא זוכר כרגע. טוב, אנחנו נמשיך כרגע, אחר כך נראה רק רגע. נעשה פה רק שנייה.
אולי תיתן רמז, איזה מילה, משפט, ונעזור לחפש. לא, זה אצלי בזה. טוב, לא זוכר כרגע, לא משנה. אז הבנת את השאלה? הבנת את התשובה? שכל מה שקורה לנו זה רק מהשם לטובתנו. כל מה שקורה לנו זה רק מהשם לטובתנו. רונית, כן? אבל לדוגמה, מישהו אומר לך מילה קשה, אתה, לא יודעת מה, סתם, אתה אנוכי, סתם, דוגמה. למה לקחת את זה שזה אתה אנוכי ולא הוא, שהוא הוציא את זה מהפה שלו, אולי זה הוא צריך את התיקון שלו, לא? זה גם יכול להיות נכון, אבל כל דבר שאני שומע בעולם זה מסר מהקדוש ברוך הוא. וחוץ מזה, אם מישהו אומר לי שאנוכי, אני לא מתעצבן מזה, כי הוא צודק. אוקיי, בסדר, אבל אני מקבלת, מה קורה אם באמת, רק אם אתה מרגיש ככה שאתה אנוכי, אז זה בא מהקדוש ברוך הוא? כל דבר, גם אם פגעו בו, גם אם הוציאו עליו שם רע, נגיד הוציאו עליו שם רע שהוא גנב, והוא לא גנב. כן. אז הוציאו עליו שם רע, זה גם הקדוש ברוך הוא. מגלגלים. למה? כדי שאני אתנקה. וכדי שאני אתנקה וכדי שאני אמחל. ואם אני מוחל, אז כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. כל פשעיו. אני יכולה לתת דוגמה לעצמי הרב, לדקה אחת? כן, אילנה. אני עושה קצת הליכה, סוך כדי. רגע, לא פוגעים. פשוט מאוד, אני עבדתי בגן מסוים, רק דקה, תני לי רגע לדבר דקה. אני עבדתי בגן מסוים, הילדים מאוד אוהבים אותי, אהבו אותי ואוהבים אותי. הגננת, היה לה מאוד קשה מזה שהם אוהבים אותי, הלכה לעירייה ואמרה דברים הפוכים לחלוטין ממה שאני. אני עזבתי כמה חודשים בבית, ברוך השם, קיבלתי את המשכורת, ובסוף רצו לעשות איזושהי ועדה. כתבתי מכתב לראש העיר, זה כמובן נשאר במאמר מוסגר בינינו כרגע פה, א', ב', ג', ד', במידה ואתה חושב שיש בעיה, תביא את האישה הזאת מולי ותביא את ההורים, שאכן שהיא אמרה שאני לא תקינה, תביא אותם. כי אף פעם הם לא ראו אותי, חוץ מההורה של הילד הזה, כי הייתי הולכת מוקדם הרי. באותו הרגע, והיה לי ביטחון חזק, באותו הרגע, ראש העיר אמר, לא, שום דבר. נתנו לי עבודה אחרת, בלי עין הרע, פי כמה, פי אלף יותר טובה. אותה גננת שלא רצה לתת לי לעשות פסוקים עם הילדים, והייתה דתייה. עשיתי, אני עושה איתם פסוקים עם הילדים האלה בבית ספר שאני עובדת היום. השם הפך הכל על הפנים. קיבלתי, שתקתי, וזה עבר. וכל זה היה כדי שאני אמשיך בבית ספר ולא איתה. זה הנקודה שאני מנסה להביא, שאולי זה בא... נכון. הנקודה היא מאוד פשוטה. היות ואנחנו עברנו את הדרך, עשינו כמה עבירות בחיים שלנו, אז צריכים לנקות אותנו. ואם מנקים אותנו ואנחנו מעבירים על המידות שלנו, אז הקדוש ברוך הוא מוחה לנו. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, בתנאי שהוא ענב. בדיוק, זה מה שאמרתי, הכל לטובה, מצוין, שתלך על זה. אין לי בעיה. אבל לא לשכוח שזו דרך... לא אומרים, הכל לטובה, הכל לטובה. הכל לטובה, אבל זו דרך דו-כיווני, כי אם מישהו פגע בי, והוא אמר לי, את שמנה. מישהי אמרה לי, את שמנה. איך היא יודעת שאני שמנה? לא. את טיפשה. איך היא יודעת שאני טיפשה? איך, כי מי שלא יודע מה זה טיפשות, הוא לא יכול לפגוע במישהו באותו הדבר. זאת אומרת, כל הפוסל במומו פוסל. כן. מי שאמר לי משהו, כי הוא רואה את זה בעצמו. כן. אז התיקון הוא דו-כיווני. נכון, אני צריכה לתקן את הטיפשות.
אבל גם אבל גם לא עליי לא עליי מוטל לתקן את זה שמתקן. נכון. ליה, מה רצית לשאול? או להגיד? רציתי להגיד, להזכיר שזה כדי לא לפגוע בך בנו מזון נגע. נכון, בדיוק. בדיוק. אז ככה, רונית, את שומעת, הנקודה היא כזאת. מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. סתם דוגמה, נגיד נודע לך שיש אלמנה שנתקו לה את החשמל, ואת הולכת וחברת לה את החשמל. אז זה מגלגלים זכות על ידי זכאי. למה הקדוש ברוך הוא גלגל שעת תדעי שיש אלמנה כזאת? כדי, כי הוא רוצה לזכות אותך. ולמה הקדוש ברוך הוא נתן לך כסף ואפשרות לשלם עם כרטיס אשראי וכו'? כי הוא רוצה לזכות אותך. הכל זה מהקדוש ברוך הוא. אז מה ממך? רק הרצון. ממך זה רק הרצון. כל היתר זה מהקדוש ברוך הוא. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, שזה הרצון. אבל זה לא הולך רק על זכות, זה הולך גם על חובה. מגלגלים חובה על ידי חייו. היות ומישהו כבר חייב עשה עבירות קודמות, אז עכשיו בשמיים נתנו לו את האפשרות, את הבחירה, לפגוע בך, חס ושלום. אבל אם הוא יפגע בך או לא יפגע בך, יש לו בחירה או אין לו בחירה? יש לו בחירה. הוא יכול לא לפגוע. הוא יכול להגיד ליצרה שלו, מה? אתה רוצה שאני אבד את העולם הבא? מה באת? לך. אז הקדוש ברוך הוא יבחר משהו אחר. מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. וכשאדם חייב, אז הוא בוחר לא נכון, ואז הוא פוגע במישהו אחר. אז לא מסתכל. מה אני צריכה להגיד? בורא עולם, הבנתי את המסר שהעברת לי? תראי, אני נגרר להגיד את הכל עוד פעם, אבל אני שמח, תראו, כי זה דבר בסיסי. אז כן. אני אסביר את זה עוד פעם מההתחלה. זה טוב לכולנו. למרות ש... רוב הצדיקות כבר שמעו את הדבר הזה. תקשיבי טוב עוד פעם מההתחלה. אני תמיד שואל שאלה כזאת, מה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת? ביזיון. לכאורה אני שואל מה המתנה הכי גדולה, אז תגידו לי שלא ידבק במגפה, שיהיה בריא, פרנסה, ילדים, אז תכף תראו שביזיון כולל את הכל. גם את כל מה שאמרנו, ביזיון כולל. מציל אותו, ביזיון מהכל. כן? עכשיו, כאשר בא מישהו ונותן לי ביזיון, אז איזה חשבון אני צריך לעשות? עכשיו, אני צריך לשאול שאלה אחת, קודם כל, כשאני מקבל ביזיון, איזה שאלה אני שואל? שתי אותיות, מה אני שואל? מי נתן לי את הביזיון? ומי נתן לי את הביזיון? פלוני בן אלמוני. אני צריכה להגיד לה אם אני עובדת או לא. מה להגיד לו? פלוני בן אלמוני שעומד מולי נתן לי את הביזיון, או הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא נתן לי את הביזיון. הקדוש ברוך הוא נתן לי את הביזיון. עכשיו אני שואל שאלה של שלוש אותיות. למה אני שואל? למה הקדוש ברוך הוא נתן לי את הביזיון? אז כתוב שאת אשר יואב השם יוכיח, לא כתוב שאת יואב השם יוריד לו שק של זהב משמיים. כתוב שאת אשר יואב השם יוכיח. ואז הקדוש ברוך הוא, היות ועשיתי איזה עבירה או שתיים בחיים שלי או יותר, אז עכשיו צריכים לנקות אותי. עכשיו, כמו שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, הולך לצדיק שיברך אותו, שהצדיק יפעל אצל הקדוש ברוך הוא, שיהיה לו בני חיי ומזונה. בני זה בנים טובים, בנים ששומעים בכל הורים, בנים שעושים נחת חסידי להורים שלהם, ולא בנים שאבא או אמא כספומט, מכשיר. וחיי... כן, תכף. וחיי זה חיים, חיים לא להיות בבית רפואה, חיים לא להידבק במגפה, ללכת לרופא רק לשאול מה שלמה, לא מה שלומי, ומזונה כל אחד מבין, זה פרנסה. עכשיו, אבל להיות ועברתי את הדרך, אז צריכים לנקות אותי. צריכים לנקות אותי או בבני, או בחיי, או במזונה. מי רוצה שינקו אותו בבני, שיקחו לו איזה בן, או יקרה משהו לבן שלו? אף אחד. ומי חס שלום, ומי רוצה בחיי איזה בית רפואה או משהו? אף אחד.
ומזונה בפרנסה, מי רוצה שיפגעו לו בפרנסה? אף אחד. אז אתה לא רוצה שלא יפגעו לך לא בבני, לא בחיי ולא במזונה, אז משהו צריך לנקות אותך. אז יש משהו ששוקל כמו בני חיי ומזונה רוויחי, וכשהוא קורא ואתה מקבל אותו בשמחה ואומר תודה, בשמחה אבל, אז לא קורה לך כלום, ולא איבדת בני חיי ומזונה. מה זה? זה הביזיון. הביזיון שקול כמו השלושה האלה. אז אם נותנים לי ביזיון, ואני אומר לקדוש ברוך הוא תודה, תודה, למה אני אומר לקדוש ברוך הוא תודה? כי את אשר יואב השם יוכיח. אז אם מישהו ביזה אותי, אז אני צריך להגיד לקדוש, לרקוד, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא, תודה, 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 למה תודה? כי את אשר יואב השם יוכיח, הקדוש ברוך הוא לא רצה לגעת לי, לא בבני, לא רצה לגעת לי בבנים, לא בחיים ולא במזונות, לא בפרנסה, אז הוא נתן לי משהו שזה רק פגיעה בכבוד של מי? בכבוד של היצר הרע, של הנפש הבהמית. אבל לא נהייתי יותר עני מזה, לא נהייתי יותר חולה מזה, ולא קרה שום דבר לבריאות שלי, והבנים שלי ברוך השם, כולם בריאים ושלמים, אז זה משהו נפלא ביזיון, אז אתה עושה את החשבון, וואי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, והוא לא רוצה לגעת לי לא בבני, לא במזונה ולא בחיי, אז עכשיו קיבלתי ביזיון, תודה הקדוש ברוך הוא, אז מה יוצא? יוצא שזה שביזה אותי, אני צריך לתת לו מתנה, למה? כי בזכותו לא נגעו לי, לא בבני ולא בחיי ולא במזונה, זה שביזה אותי, הוא השליח, לתת לי את המתנה הנפלאה הזאת, צריכים לשק לו את הרגליים. אהרונית, מה דעתך על הפוך על הפוך? יש תוכנית כזאת ברדיו. הפוך על הפוך. נו, מה דעתך על אהרונית? את איתנו? מה דעתך על ההפוך על ההפוך הזה? אני רוצה להגיד משהו, סליחה. רק מי שממש לומד, וברוך השם שאנחנו נמצאים, פה שאנחנו נמצאים, מבינים את הדברים האלה, אבל אנשים שלא למדו ולא מתעסקים בתורה, אז הם לא חושבים על הרגע הזה בכלל, הם רק מחפשים ינקום, כי הם לא יודעים. נכון, צודקת 100%. אז אתה מרדות לשם שאנחנו נמצאים בכיוון הזה, תודה לשם 1,000,000,000,000 פעמים. אז מה אומרים על זה? אשרנו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו. נכון. וגם על זה אמר דוד המלך לגבי שימי בן גרה. כן. שקילל אותו. זה מה שהיא צודקת, זה מה שקראנו בתניה קודם. נכון, נכון. אז כולם הבינו? ברוך השם. שכל עם ישראל יבין, ואז הכל יהיה מה שכבר מגיע. אמן. אז תגידי, אז מה אנחנו נעשה בפעם הבאה שיבזו אותנו? מה עשית? אני עכשיו בולע אותך חי. כן או לא? לא, בטח שלא. רונית, איפה היא? היא כל רגע ניתקת. הרב ירון, האדמו"ר הזקן כותב שיש בחירה לאדם, ועל אותו אדם שהזיק, הוא ישלם על זה. זה מה שקראנו בתניה לפני רגע. נכון. תלם על זה, לא שאנחנו מאחלים לו. זה יהיה באופן אוטומט. אבל היות ואנחנו חסידים, אז אני רוצה שהוא יענש. אז אני רוצה שהוא יענש או אני לא רוצה שהוא יענש? לא, אנחנו מוכנים מראש. אבל היום הייתי בסופר, וביקשה אישה שאני אזוז, והייתי עסוקה במשהו, ולא זזתי מהר. התגובה הייתה מאוד קשה, רב, הם כמעט הכניסו לי מכות. טוב שהיא לא חשבה שאת גרה, טוב שהיא לא חשבה שאת גרה בבני ברק. אני אומרת לך, הוא אמר בעל בעלה, את זזה או לא? והוא ירים אגרוף. אמרתי, אילנה, אם את תתעמתי, יכול להיות שקבלי אגרוף, וחלה על הפנים היפות שלך. הכי טוב, תתעלמי ממנו. תראו, טוב, תעבור, תעבור. אחר כך היה עוד בחור. יש לך בעיה? היה להם עיניים זוהמות, כנראה הקורונה עשתה להם קצת בלגן בראש. הם לא היו דתיים, זה סתם, לא יודעת, אפילו אם זה דתי, לא דתי. הם היו מאוד עצבניים, ואני אומרת לך, כאילו היה לי רגע שפחדתי שהם ירביצו לי. כי זה בני אדם שהם פשוט חייתיים. אז אמרתי לעצמי, זה כבר לא קשור לביזיון, זה קשור לאנשים
שהם פשוט כל כך עצבנים שהם רוצים להרביץ לבן אדם אחר. אז את צריכה פשוט להתרחק. פעם הבאה שיגידו לך, תזוזי, תזוזי, כי את לא יודעת עם מי את נופלת. ויש אנשים מאוד מסוכנים, והיו מקרים על חניות שהם רוצחים. עכשיו, פה זה לא עניין של ביזיון, פה זה עניין של להציל את החיים שלי. ממש ככה. אנשים חולים, אני אומרת לך את האמת. פשוט חולים. בוא אני אתן לך מילתא דבדיחותא מהסופר. אחד... זהו, כבר התחלתי לצחוק. אחד בא לסופר, זה אנחנו, כשנכנס אדר, מרבים בשמחה. אחד בא לסופר, והוא אומר, אני בכלל לא מבין, למה מעליבים את אלה שיושבות שם? אז אומרים לו, למה מעליבים אותם, את העובדות? אז הוא אומר, מה זה למה? הן יושבות איפה שה... מכונה שעושה את החשבון, וכתוב לה מעל הראש, קופה, קופה, לזאת קופה, לא, אבל זה באמת היה מפחיד, שתדע לך, אני אפילו, עם כל האמונה שלי, אמרתי, אילנה, תעצרי, אל תעני, עזבי, אל תעני, כי פה מדובר על אנשים שזועמים, ויכולים פשוט לתקוף אותך פיזית. עדיף לי, מה את צריכה את זה? פשוט, אני אומרת לך את האמת, אני די נבהלתי, בחור אמר לי, מה את אומרת? דברי עוד מילה, והסתכל לי בעיניים. כאילו, הכל בסדר, אתה יכול להתקדם. אמר לי, מה אמרת? הסתובבתי פשוט, ואמרתי, אילנה, אל דברי איתם. הם היו תוקפנים, אחר כך הם באו לקופאית ורצו לתקוף אותה הראשית שם. לא יודעת, משהו היה שם לא תקין, אני חושבת שהם, עוד שהם חולים בנפש. עכשיו, אם אנשים חולים בנפש, זה כבר לא ביזיון. זה פשוט להתרחק, כי אתה צריך לדאוג לעצמך. הם יכולים להיות על סמים גם. נכון. הם יכולים להיות מאוד אלימים, והיו מקרים כאלה, ופשוט אני לקחתי על עצמי, אילנה, שאומרים לך לזוז, תזוזי, ומהר, כי אנשים חולים. כן. כל זה שהייתי שוטרת, ואני מאומנת, וזה, אבל מי צריך בגיל 61 עכשיו להתחיל להרביץ לאנשים? טוב. תכנס לאנשים, חולה נפש, יאללה, תלך, תהיה עם עצמך, וזהו. אנשים האלה הם סקינים, הם סקינים, כי הם לא יודעים שככה לא מתנהגים. לא, הוא היה צעיר, הם אולי לא היו מסכנים בכלל, הם לא היו מסכנים בכלל. לא, לא, הם כן מסכנים. הם סכנים שהם לא יודעים שהם מסכנים, הם לא יודעים שהם מסכנים. הם כן מסכנים, הם לא יודעים שהם מסכנים, אבל עדיף לא להתעסק איתם. ברור שלא. נכון, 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 נכון. אבל פעם הם ימצאו מישהו. גם ניסיון מלמעלה. זה בא לך ניסיון כזה, תבריחי. כן. נכון, נכון, ודאי, לא להתעסק עם אנשים כאלה. לא להתעסק בזה. לא, זה רמה קשה, השם ישמור. רבנר, מה עכשיו? זה גם היה ניסיון מאת השם. כן. למה? אמר לי, אילנה, תשתקי ותברכי. נכון, זה מה צריכים לעשות. גם להם היה ניסיון. זה שהראיתי לך מועד זה, רבן. הם עומדים בזה שהם לא... איך הוא נראה פה? אמרת לך שהוא גם השומר הצעיר? הם חושבים שהם חכמים. הם חושבים שהם חכמים. מסכנים. 1,700 בריתות הוא כבר עשה בעולם. טוב, אז דרך אגב, רונית, אז קיבלת את התשובה באופן מוחלט או לא? או צריכים להזמין? כן, אני פשוט יצאתי מהקבוצה בטעות, לא יודעת מה קרה עם הזה. כן, אבל אני מבינה את זה. אז לכן, כשאנחנו מקבלים ביזיון, זה במקום בני חיו מזוני רוויחי. אז זה צריך לתת תודה לזה שביזה אותנו. צריכים לתת לו מתנה. שאלה בשאלה... עכשיו, אם אתה מקבל פגיעה, אתה לא אומר תודה, אתה יושב ובוכה כי נפגעת, אז מה, בורא עולם מביא לך את הדברים הקשים האלה שאתה אמרת, בילדים שלך, בפרנסה שלך, בדברים האלה? אז עוד הפעם, אז אם אדם עשה עבירות בחיים, לא מדבר לא עלייך ולא עליי ולא על אף אחד, אם בן אדם עשה עבירות, צריך לנקות אותו. אז אם הוא לא מקבל את הביזיון, אז הקדוש ברוך הוא רחום חנון, זה לא ישר הוא נותן את זה בדברים האחרים. הוא נותן, אז הוא מביא עוד פעם את הניסיון הזה, ועוד פעם, ועוד פעם. ואם זה לא, אם לא מבינים, אז לצערנו, אז בסוף זה הולך למשהו אחר. עכשיו, קריאה דפו הקדוש ברוך הוא רחום וחנון.
יש, הניסיון הזה יכול להיות בבית כנסת לפני כולם, שאיזו אישה אחת קמה ומבזה אותך לפני איזה 200 איש. זה ביזיון גדול, נכון? אבל מצד שני זה יכול להיות בבית, שהבעל אומר איזה מילה שהאישה לא אוהבת, או האישה אומרת לבעל, אז הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, שם לנו את הניסיון בבית, לא לפני 200 איש. הבנת? אוקיי. אז מה, אם הבעל אומר לך איזה מילה ואת נפגעת, אוי, אז לא, לשמוח, תודה, השתבח שמולן. תזכרו הפוך על הפוך. זה קשה לעשות את זה, כאילו... לכן, בגלל שקשה לעשות את זה, זה שווה לבני חיי ומזונה, כי מי פגעו לנו בכבוד של הנפש הבהמית? נכון. בגלל שקשה לעשות את זה, לכן זה שווה בני חיי ומזונה, שלא נוגעים בי. אז עכשיו פעם באה שבעלך יגיד לך איזה מילה לא נכונה, לא את, אני סתם נותן דוגמה, לא מכיר אותך. כשהבעל אומר איזה מילה לא נכונה, כשהאישה אומרת מילה לא נכונה, לקחת מוזיקה, לשים, להתחיל לרקוד, יופי, איזה מתנה נפלאה. אז אם בעלך יעשה לך ככה, תשימי יותר חזק את הווליום. אבל אם זה חזק חלילה, מגיע חוץ מזה גם למקומות האחרים של הפרנסה, וזה מה אתה עושה? שים תשובה. האישה ששתקה כל החיים לבעלה, וזה לא עשה טוב. כי היא לא הייתה בשמחה. נכון, זה נכון, היא הייתה בעצב גדול. אז זה, פה כל העניין הוא להיות בשמחה, לא השתיקה. זה רק עודד אותו, זה רק יצבן אותו ועודד אותו עוד יותר להמשיך. כאילו היא עוד שותקת, אני לא מצליח כאילו ל... להזיז אותה, זה רק עוד יותר יצבן אותו, ו... אז תארי לך אם היא תשים לו איזה שיר, ככה משהו מקפיץ ותרקוד, הוא בכלל יסתכל עליה כמו איזה אחד שנפל מהמאדים. להיות בשמחה, כל העניין הוא להיות בשמחה. להיות בשמחה. אבל זה לא בדיוק קבלת ביזיון, זה קצת... למה? לא יודעת, לרקוד למי... מישהו בצוף, ואולי לסמוך בפנים, אולי לסמוך בפנים ולהבין את ה... להרגיש את ה... את הקדוש ברוך הוא בא ובעצם עוזר לנו ומושיט לנו יד, אבל להראות לצד השני שאתה שמח, נראה לי שזה יכול... לא, אבל את לא רוקדת בגלל שאת רוצה להראות לצד השני, את רוקדת כעצמך. כן, אבל מה הצד השני מבין מזה? יבין מה שרוצה. תגידי לו, אתה רוצה להבין. אבל בינינו... את רוצה... תגידי לו, אתה רוצה להבין למה אני רוקדת? הנה, יש פה שיעור, בוא תראה למה אני רוקדת. אבל השאלה אם זה קבלת ביזיון. בטח, אם את קבלת את זה בשמחה, זה בקבלת... לא, יכול להיות שזה צפצוף. אני מצטפצפת עליך, תגיד מה שאתה רוצה, אני רוקדת. אני הבנתי מה שאתה... זה לא באמת הקבלה של הביזיון, וכאילו, באמת רגע להוריד את הראש ולהיות בענווה... ולספוג את זה, ולשתוק, ולקרוץ לקדוש ברוך הוא בחזרה. אני הבנתי טוב מאוד מה שאת אומרת. את לא צריכה לרקוד לגשם בזה אותך, את צריכה לרקוד לקדוש ברוך הוא. את צריכה לרקוד לקדוש ברוך הוא, לא למי ש... את לא רוקדת למי שמבזה אותך, הבנת? זה בפנים, השמחה היא בפנים. בדיוק, ושמחה אמיתית, לא שמחה בשבילו. אני לא רוקדת עכשיו בשבילו, זה לא הצגה פה. זה לא עכשיו הוא קיבל כרטיס איך קוראים להם, לזה ולס של זה של מוסקבה, איך קוראים להם? כמו זאת עם השלוש כלבים. אתה לא מבין מה קורה בבניין, אמרו, איך שתיגמר הקורונה, עושים מנגה למטה. כל הבלוג בשמחה אדירה, אנשים חיים, נושמים, אתה לא מבין, זה, כאילו אני לא מאמינה שזה נגמר. זה פשוט היה כזה גהנום, שכאילו, אימאלה, אני לא מאמינה שזה נגמר. אני אומרת לבעלי, איזה שקט, אימאלה, אולי משהו לא בסדר אצלנו, כאילו, אני רגילה ממש. עכשיו עוד דבר, לגבי האישה שבעלה ביזה אותה, יש טיפולים בעניין הזה, והיא לא הייתה צריכה להעביר על זה, על הנושא הזה בשתיקה, כי זה לא שלום בית, זה לא נכון שגבר עם בזה, תשתו, ההפך, לא הייתה צריכה להיכנס לטיפול. טיפול זוגי, על מנת שזה ייפסק, כי אישה שפוגעים בה ומבזים אותה, היא חיה בתסכול, וזה בכלל לא שייך לגברת שתחיה בתסכול בבית. פה היה צריך להיות טיפול זוגי,
זה לא קשור פה לשום ביזיון לדעתי, סליחה הרב, פה היה צריך להיות טיפול זוגי. אישה לא צריכה להיות מתוסכלת, ממש לא. אבל תבינו דבר פשוט, מה שאני אומר זה לא סותר את מה שאמרתי לנה, זה פשוט דרגה אחרת. אז אם האישה היא בדרגה כזאת שהיא צריכה טיפול זוגי, אז בסדר, שתלך טיפול זוגי. אבל אם היא עובדת על עצמה, על הביטול של החוכמה, כוח מה, ואז היא יודעת שכל מה שקורה זה מהשם יתברך, אז היא הרבה למעלה מטיפול זוגי, ואז היא שמחה. זה לא סותר, זה דרגות שונות. כן, אני יכול להיות בשמחה, אבל זה מאוד קשה. אני נותן לכם את המקסימום. אתם רוצים להיות שם, בסדר. מי שרוצה להיות בטיפול זוגי, שילך טיפול זוגי, אין לי בעיה עם זה. את המעשרות של הטיפול זוגי שיעבירו אלינו. זה מאוד לא פשוט דבר כזה שאישה, ואני פגשתי אישה כזאת, שבעלה מבזה אותה במשך 20 שנה, היא לא יכולה לדבר. זה לא בסדר, זה לא בסדר, זה לא בסדר, זה פשוט לא בסדר. אמרתי לה שהיא צריכה ללכת לטיפול, וכנראה משהו אצל בעלה במוחין לא תקין. ממש. טוב, אני חושב שלימור, הבנו את הנושא או לא? כן, הבנתי בשמחה, כאילו הופך את זה. אז השאלה היא איפה, באיזה דרגה הבן אדם נמצא, אני לא מדבר על מישהו פרטי. אם הוא נמצא בדרגה כזאת כמו ש... מה שאילנה אומרת שהכירה אישה ש-20 שנה, זה אסור שזה יקרה 20 שנה, א', הוא לא מתנהג לפי התורה, ובית, ברגע שזה מתחיל, שם צריכים לעצור את זה, לא לחכות 20 שנה. עכשיו, איך עוצרים את זה? אז היא אמרה טיפול זוגי, או להיות בשמחה, או להיות בשמחה, וכל אחד, איפה שהדרגה שלו. אז אם את רוצה להיות עובדת השם אמיתית, ולהיות בריאה בנפשך, ועכשיו תגידי לי, תחשבי רגע לימור, תגידי לי בעצמך, אם את תהיי באמת כל הזמן בשמחה, כל מה שיקרה, הבעל שלך גם ימשיך באיפה שהוא נמצא, או שפתאום ההתנהגות שלך תרים אותו? אחרי המעשים נמשכים הלבבות, אין יפה, ספק. יפה. הסיפור שם זה בסוף שהם התגרשו, כן? אבל זה... הם לא עשו... זה גם משהו דק, אז אתה אומר שאם זה משהו, הביזיון מתמשך, מצד אחד אנחנו אומרים, ביזיון זה משובח, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, מצד שני, צריך לדייק פה אולי, שאם זה משהו מתמשך, אז זה כבר לא בסדר. תמיד זה מהקדוש ברוך הוא, רק מה? השאלה באיזה אופן להגיב לזה. אז אם זה דרגה יותר נמוכה, שזה... צריך טיפול זוגי לפני שמתפרק החבילה, אז בסדר, טיפול. אתה אומר שאם האישה הייתה בפנים בשמחה ולא במרמור ובדיכוי, אז זה היה משפיע בחזרה, לטובה. מה את אומרת? מה לדעתך? שכן, אין ספק. אם את היית כולך מקרינה, או כתוב על האישה, בינה יתרה באישה. על ספירת הבינה מה כתוב, אם הבנים שמחה, זאת אומרת שמה המקור של השמחה? האישה. אז אם האישה היא המקור של השמחה של כל הבית, אז היא מפיקה את השמחה לכל הבית, לבעל שלה, לילדים שלה וקודם כל לעצמה. מה הבעיה שלנו? שפוגעים בנו, אנחנו נהיים, פגעת בי זה. יש עניין גם לחשוב מחשבות על הבן זוג. טובות. ולמצ בזה, ולא רק לבן זוג, גם אני עשיתי תרגילים כאלה עם אנשים שהיה לי קונפליקט איתם, והתחל להיפגש איתם, אז הייתי עושה ממש כאילו מדיטציה כזאת של לחשוב על הדברים הטובים עליו, ואז כשאתה בא, אתה בא ממקום אחר לגמרי, והבן אדם מרגיש את מה שעובר לך בראש. כן, הרב לימד שהבעל שם טוב אמר להתפלל דווקא על האנשים האלה. נכון, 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 נכון. טוב, צדיקות יקרות, פשוט הגיע הזמן לסיום השיעור, אז תתכוננו לביזיון הבא. תודה.
ממש לא. בשמחה, אילנה. המשיח מגיע, הרב הקדוש. המשיח בדרך, זהו, זה נגמר. אילנה. רגע, אבל הרב לימדת לא לבקש את הביזיונות. נכון, נכון. לא מבקש ביזיונות. נכון, הרב הם מלצחות אותך, אבל לא. לא אני אמרתי את זה, האדמו"ר הזקן כותב מפורש, ביזיון אם הוא בא לשמוח בו מאוד, לא לבקש אותו. אילנה, נגיד... אל תביא אני לידי ביזיון. נכון. אז הכוונה שלי לביזיון הבא, הכוונה שלי זה של לקבל את הכל בשמחה, זאת הייתה הכוונה, לא הספקתי להשלים את המשפט. לקבל הכל בשמחה, הכל בשמחה. מה עם הספר, הרב הקדוש, מה עם הספר? איזה קדוש ואיזה נעליים, תגידי לי. אז בעזרת השם, אולי מחר הוא יבוא לכפר, אז נדאג לכם בלי נדר. השם יברך אותך, הרב הקדוש, לא יעזור, זה נדבק לי, המילה הזאת, אי אפשר לשחרר את זה. אילנה, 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 את גורמת לי לתת תשובה. ואיזה לטובה. כן, ברוך השם. הרב כלב כל הזמן אומר, אל תעלו אותי כדי שלא תצטרכו רק להוריד אותי. בדיוק. אני, שמישהו אומר לי שאני צדיקה, אני אומרת לו, אתה יודע? זה כשאני ישנה וזה גם לא בטוח. וככה אני מורידה אותו מהעץ. היה מעניין. אך טוב וחסד, כל ימי חייכם. אני נכנסת לשוק של הבנים, בסדר? שם יעזור לכולנו. עד שאני נכנסת. שנהיה בריאים ושמחים, אורטל בתילנה, שתהיה שמחה, ויהיה לה אמונה בשם. אני התפללתי אליה כל היום, על הכל אני מתפללת. אילנה, את עשר, את צדיקה. אני אומרת לך שאת צדיקה. אל תגידי לי צדיקה, אני אצטרך לעשות תשובה. תגידי שאת ישנה בלילה, וזה גם יהיה טוב. גם אני לא צריכה צדיקה כשאני ישנה בלילה. הרב, תראה איזה קליטה מהירה. יש פה לאנשים. לפעמים יותר מדי מהר. הרב יש לו סבלנות, שיהיה בריא רק. אמן. רק אנחנו חבורת, אמן, אמן. אנחנו חבורת מאתגרות. יאללה, קבל בני משיח, מה? יחי המלך, מה קרה? יאללה, שיבוא הרבי, די, מספיק. שיבוא דבר. כבר, שיבוא, אמן. שיתגלה אמן. כבר. אמן. כל יום, כל יום אני אומרת. אך טוב החסד כל ימי חייכם, כל טוב סלע. תודה לך, המברך להתברך. אמן, תהיה בריא, אמן. גם אתם, כל טוב. ביי, לילה טוב, בנות. לילה טוב. לילה טוב.